שלום לכם, קוראים לי שלי, ואני בעצם לא עושה את הסרטון הזה בשביל להסביר לכם משהו או להראות לכם משהו. בסרטון הזה אני רוצה לבקש מכם משהו. בעצם אני עושה את הסרטון הזה בשביל לבקש מכם לעזור לי לעשות סדרת סרטונים. אני רוצה לעשות סדרת סרטונים שאני אקרא להם, אני אחשוב על שם, אבל מה שבעצם אני אעשה בסדרה הזאת זה כל מיני חובות שאתם תבקשו ממני לענות לכם עליהם או לעשות. אתם תוכלו לבקש ממני לעשות משהו, ואפילו אתם תוכלו לבקש ממני לספר משהו. נגיד, אם אתם תבקשו ממני לספר סוד מסוים קשור למשהו, אני אספר. אז מה שאני בעצם מבקשת מכם, שלמטה כאן בתגובות אתם תרשמו לי כל מיני חובות או שאלות שאתם רוצים שאני אעשה או שהייתם רוצים לשאול אותי, ובעצם אחרי זה אני אבחר כמה מהתגובות, כמה מהחובות ומהשאלות, אני ארשום אותם במחברת, ובעצם בסדרת סרטונים אני אעשה אותם ויענה לשאלות. אז אני מבקשת מכם, כמה שיותר חובות וכמה שיותר שאלות יעשו רק יותר טוב. אוקיי? אז תודה לכל מי שרושם. ביי.